לפני חצי שנה עשו שופטי בית המשפט העליון היסטוריה וקבעו בפסק דין שוויון בתשלום דמי מזונות בין הורים במקרה של משמורת משותפת. עכשיו מנסה בית המשפט המחוזי לעשות סדר ולקבוע כללים ברורים ליישם את אותו פסק דין. ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לעורכת הדין מורן סמון. מורן, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. מומחית לדיני משפחה. קודם כל, תזכורת קצרה לאותו פסק דין היסטורי למעשה. אז ביולי האחרון בית המשפט העליון, באמת בפסק דין היסטורי, החליט שהורים שמחזיקים בילדים במשמורת משותפת, זאת אומרת שזמני השהות שלהם שווים וההכנסות שלהם הם דומות או שוות, לא ישלמו מזונות, האבא לא ישלם מזונות לידי האם, אלא כל אחד יישא במזונות של הילדים כשהוא אצלו, והם יישאו ביחד בחלקים בהתאם להכנסות שלהם, יחסים בהתאם להכנסות, בהוצאות של החינוך והבריאות. אז זה פסק הדין שבעצם יורד אל השטח, אל בתי המשפט למשפחה, שצריכים ליישם את הדבר הגדול הזה בתיקים שמתנהלים. ופה אנחנו נתקלנו בבעיה מאוד גדולה. מיולי ועד היום, בתי המשפט הוצפו בתביעות, בין אם זה תביעות לביטול של משמורת משותפת מצד אמהות, ובין אם זה תביעות להפחתת מזונות מצד אבות, והיו גם תביעות קודמות שתלויות ועומדות בבית משפט ומחכות להכרעה, ונהיה סוג של כאוס קטן בבית המשפט, בבתי המשפט לענייני משפחה, כי אין אחידות בפסיקה. זאת אומרת, כל שופט פירש את פסק הדין בהתאם לראייה שלו, ואיך שהוא הבין את זה. והיום בית המשפט המחוזי, כבוד השופט שוחט, בית המשפט המחוזי בתל אביב, פרסם פסק דין, שבא ואומר בצורה מאוד פשוטה, אנחנו נבנה נוסחה. לא צריכה להיות משמורת משותפת כדי שאנחנו נחלוק את המזונות בין ההורים בהתאם ליחס ההכנסות שלהם וזמני השהות שלהם, אלא פשוט נבנה נוסחה שתתאים לכל ההורים, ויחד איתה נוכל לפסוק את המזונות בהתאם לטובת הילדים, ולא... ואיך מורכבת הנוסחה הזאת? מה המרכיבים שלה? אז הנוסחה היא נוסחה שעל... זה מורכב, את אומרת. היא מורכבת. על פניו היא נשמעת פשוטה. כדרכן של נוסחות, נוסחאות, כן. היא על פניו נשמעת פשוטה, אבל היא מאוד מורכבת. היא קובעת כך. אנחנו מכניסים לתוך פול אחד את ההכנסות של ההורים מכל מקור שהוא, לאו דווקא הכנסות מהעבודה, זה יכולה להיות הכנסה מסחירות, משוק ההון, מכל מקור הכנסה שהוא. מכניסים לתוך הפול הזה את זמני השהות של ההורים עם כל אחד מהילדים. וואו. כן. מכניסים לתוך הפול הזה את הצרכים של הילדים, ואנחנו בוחנים אותם, מחלקים את זה לשניים, תלוי שהות ולא תלוי שהות, זאת אומרת, יש לנו צרכים של ילדים שהם קבועים אצל כל אחד מההורים, שכירות, ארנונה, מים, חשמל, ויש צרכים שהם משתנים. אנחנו עומדים אותם ומכניסים אותם לתוך הפול, ואז מחלקים אותם בין ההורים בהתאם ליחס ההכנסות וזמני השהות שלהם עם הילדים. מה שבעיקר מדהים בדבר המאוד מסובך הזה שתיארת עכשיו, זאת העובדה שבעצם העניין הכלכלי או השיקול הכלכלי מחליף כאן במידה מסוימת, את יודעת, לפחות על פי האוזן שלי, את טובת הילד באיזשהו מקום. כלומר, הכל בסופו של דבר נקבע על בסיס אותם שיקולים כלכליים. להפך. מכיוון שעד היום... מה פספסתי? או. כן. אז בשביל זה אני פה. מכיוון שעד היום ילדים, או יותר נכון, נושא המזונות והמשמורת, היה כלי ניגוח בין ההורים וכלי מיקוח גם בהליכי גירושין, בית המשפט המחוזי בא ואמר, די, enough is enough, טובת הילדים באמת קודמת לכל. הצרכים של הילדים נשארים, אנחנו עומדים אותם נכון, עדיין עומדים את הצרכים כמו שעמדנו אותם לפני כן. רק שהיום אנחנו לא קובעים שאבא הוא זה שיצטרך לשאת בכל העלויות, okay. אלא אנחנו מבינים שגם אב מגדל את הילדים שלו בזמן שהם אצלו, גם אם זה לא 50% מהזמן. אז זה יכול להיות 40% מהזמן, שזה רוב ההורים היום, פעמיים בשבוע וכל סוף שבוע שני, או פחות או יותר. אבל עדיין הילדים יקבלו את מה שהם צריכים. לא חוסכים מהם שום דבר, ההפך, פשוט מוציאים אותם מהמשוואה. שזה החידוש, וזה הדבר המבורך. יפה. זה לא אומר שאין באגים, אבל זה הדבר המבורך. וקחו בחשבון שזאת נוסחה מאוד מורכבת. מאוד מורכבת. עורכת הדין מורן סמון, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה. טוב.